כמו הרבה אנשים, גם אני בבית עם הבן שלי, אז הפעם במדע בבית ניסוי מנטוס וקולה ביחד עם הבן שלי. אדם? מה? אתה רוצה לעשות ניסוי מנטוס וקולה? כן. יאללה, בוא, תראה מה היא מקנתה. כן, קולה. קולה, תביא. אני אקח מנטוס, חבילה, או קצת. אני אקבל את הקולה. אז אני, תביא לי את הקולה. תביא לי את הקולה, אני אקח את הקולה, אתה תיקח את המנטוס. ומה שנביא עוד, תביא קערית סגולה כזאת. תחזיק אותה, ונביא משפך, והאמת היא שמי שאין לו כזה משפך יכול לעשות מנייר גם, לך תביא סלוטפ. ניקח את זה לגג? כן, יאללה בוא נעלה לגג. אני אוהב ניסויים. גם אני האמת היא. זה יפה ניסויים. מנטוס וקולה, בוא נשים את המנטוס קרוב לפתח של הג'ורה כדי שזה יזרום לג'ורה. כן, הפתח של הניקוז של המרזף. דבר ראשון, תוציא 5 מנטוסים, תשים אותם בקערה כאן. זה מנטוס אחד. כן. יש 2. כן. יש 3. 4, 5. אתה תכין לי עכשיו. וואו, מה זה היה? זה תסס, זה מכיל הרבה גזים, וזה בעצם... מה שמגליש אותה. כן, אז זה מבוסס הניסוי. עכשיו תחתוך לי סלוטפ. תגיד לי מתי זהו? זהו. תביאי. תראה, אם אנחנו נשאיר את הקולה הזאת פתוחה עכשיו 4 שעות, אז כל הגזים ייצאו ממנה גם ככה. אחרי 4 שעות באופן טבעי. כל הגזים... וזה לא יצא לנו. מה שקורה, מה עושה המנטוס? במקום שזה יצא ב-4 שעות, זה יוצא ב-4 דקות. טוב, אז רגע, עכשיו אני רוצה להתרחק, אדם. 3, 4... ו... שמנו את המנטוסים בתוך הקולה ואז הגזים התפוצצו והם גלשו כולם. נכון, בדיוק. בעצם במקום שהגזים יצאו תוך 4 שעות, הם יצאו תוך 4 שניות. זה מה שעושה המנטוס, הוא מוציא את הגזים תוך 4 שניות. הוא משחרר את כל הגזים, ואחרי זה שזרקת עוד מנטוס כבר זה לא גלש. אדם היה כיף? כן. בוא ניפרד מהצופים. ביי!